לא. אה? לוקח אותי לארוחה רומנטית לאור נרות. שלם הכל על חשבונך, כולל טיפ. צורד עוד החוף. הכי מגעיל בעולם. רוצה פאפ? רוצה פאפ? היי, שלם. שוואה. אה, בקסייד. אני פתור, אני מפחד. ראינו אותם בדרך, אתה מביא אלה אחי. פיצר. מה אישה? ירו זה פאי. אה זה פאי? טיימס. אלכס אורלי, אני שם רגל, אני שם רגל. אתה לא ידעת להמשיך את זה, נכון? שחרר, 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 שחרר. פיפו בכלל. הוא לא הצליח, אחרי זה אני אראה לך. פרסט אין, פרסט אאוט. פרסט אין, פרסט אאוט. עכשיו הבנתי את זה. טוב, טוב. אני כבר הוא זה. יש! תביא לי עכשיו לראות. יא, טריפ על קוף! יא! היי, עומר, תסתור את הסקייט. עומר, תסתור את הסקייט. אוי, אוי, אוי. אוי, אוי, אוי. נשים אותו. תניח אותו. תעשה משהו אחר כבר. טוב. וואי, שלחתי איך אני מקרב. בואו, לא צריכים להשתלט על השריפות האלה, אה? גרסר, איפה היה? של ג'יימס דיילי בכל... אבל הוא הפסיק לעשות את זה. לא, זה ג'יימס, שמעתם? אין לי מקום בפנים, יש רק בחוץ, ולא מתרחב את הנוטו של... בסדר, יש סמיכות אבל. בסדר. כן, סבבה לכם? מה זה סמיכות? נתקרבן. סמיכות, כאילו, נתקרבן. היית פעם באירופה? היית באירופה? בבית קפה? לא ראיתי את זה, רק בקופי שום. בסדר, איפה שיש, אני אקח לך על... יואו, איזה מאפן פה? קצת סדר. נקשיב כולם באחד? כן, כן. מה הכי פשוט? מתדחס כאני, אתה יודע שאני חלש באוכל. אולי אתה תמיד. יארו, מקסימום. יארו. רגע, למה לא מורדנבורגר? יש לך קטן, יארו. כי מורדנבורגר זה רגיל מדי, אחי. אכלת פעם ביום? אה, עולה חבר'ה. מה בצבח שלי? קורא לה, סלמתה, ככה אתה. יש. מוכנים? כן, בערך. אני רוצה לשאול שאלות. יאללה, דבר. מי היה ראש הממשלה? אתה שומע? אתה מכיר כאלה שהם כזה לא אכלנים גדולים? אוקיי. אוקיי. מה אתה ממליץ להם? מורדנבורגר עם נגיד צ'דר או מוצרי לא משהו כזה, או הצ'ה גוואר הזה שזה נראה לי כבד מאוד. לא, צ'ה גוואר. אמרת שאתה לא כזה... לא אמר צ'ה גוואר, לא כזה כבד. יש כאלה. יש לו חבר, יש לו חבר. אז זהו, אז בגלל זה אני חושב על המורדנבורגר, אבל אמרו לי שהצ'ה גווארה לא כזה נורא. הצ'ה גווארה יותר טוב מהמורדן, זה דבר ראשון. פחות כבד. כאילו, זה לא כבד כזה? כבד כן, כי יש לך את הקציצה שהיא 200 או 400. 200? 200, ואז על זה יש לך את ה-120 גרם אסדו, ועל זה את הביצה.
הוא עושה לי חשק לקחת את זה. וואו וואו וואו. סבבה, אז מי שרעב פה שיקח את זה. מה הכי מומלץ? אני עוד אחשוב על זה. הכי מומלץ זה הקסטום, לפי דעתי כן, כל אחד זה... זה קשה, זה קשה רבה, נכון זה. מה זה הקסטום? מה זה החלפינו הזה? חלפינו. מה זה? חלפינו. אבל לא מרגישים אותו. אפשר להזמין בלי? אפשר להזמין בלי? כן, אבל עדיין יהיה לך טיפה חריפות, כי החלפינו הוא בתוך הגדרה עצמה. תגיד לו ככה? ככה. אתה מקבל סוחה, סמרים זה צ'יפס. לא, יש לי פשוט, לא, אני מבפנים באתי לבוא. המבורגר זה ארוחה, זה כאילו... המבורגר זה מגיע עם הירקות בצד ואיזושהי תוספת ש... יש לכם. גם טבעוני? גם טבעוני. מה עם שתייה? יאו, תספוט. יאו, תספוט. יאו, תספוט. תשאל לי מה, כי הרי הם מתגנים את הצ'יפס ואת כל הנתון. לא, לא, לא אכפת לי, לא אכפת לי. טוב, אני אהיה סגור. אני, חבר'ה, לפי מה שגבר הזה? אורי, מה אתה? שגבר מתי? הטבעוני כתוב. עם הבצעת מה? בצעת כן, אתה טבעוני? ואתה לא אוהב פטריות. ואני גם אוהב מאוד פטריות. ואם סיטואציה, אתה לא אוהב פטריות? לא אוהב פטריות, אין מה לעשות, אתה צריך לאכול את הפטריות, כי זה... לא, אני מתכוון, אתה מרגיש שאתה חזק כזה? לא, לא. סבבה. אני אגיד לך פטריות עם שאתה מבשל אותם, יש להם תחשור כמו דומה לבשר. כן, טייסט לייק צ'יקן. והיא ממליצה פה על ההמבורגר הטבעוני. תקשיב, אני שונא פטריות, אז זה יכול לקפץ לנו מה לעשות, אני אוכל את זה פטריות, זה כמו בשר, זה מרגיש לי גם, זה נראה כמו בשר. מה, מה ההבדל ביניהם? אוקיי, זה טי... אה, זה עם הבאז, לא משנה. אתה מצלם את זה, כל הסיטואציה הזאת? גבע, לבלוג, אחי. מה אתה רוצה? תגיד את המשוגע, תן לי מה שאתה עושה. זה טעים, גבע, זה טעים. מראה או שאתה רק יודע ש... מה אתה רוצה? מה זה? אתה יודע מי היה מראה? אני לא מבין בכל השיט הזה. רגע, מראיתי מראה. מי היה מראה? כן. רגע, וזה בא כאילו רק במידה אחת, 200 כאילו? 200 ו-400. אז אפשר 400? רק יתרבים. כיפו מצא לו. כמה קוראים את זה מקבלים? אז אני זמנתי 200. הוא פנוי. בלי הבאס ובלי מצטרף, סבבה? תודה. תקשיבו, 400 ישר סורי על הסיבור. אני אכול קטשופ לכאן. אני לא יודע אם לאכול את הביצה בפנים או בחוץ. בפנים, בפנים. איך אתה אוהב את הביצים שלך? Well done. 400 גרם של אושר. אושר בצבא? לא. סטוק. רע. רע. רואי, סוך, אתה תקרב את זה אחד לשני. יו, החיים שלי השתפרו מאז ה-500 גרם האלה. חכה שתשלם. למה אתה מזכיר? ילד מוגבר, אבל למה להראות? למה בנה? הכל הסמיכה אבל, אחי. זה חדר, זה מנוגד. איזה פרצונה, הם לא כל כך... אחי, כולם מסתגרים כאילו נדבק לך במה. אתם יודעים מה הכי מבאס שאני... נו, באמת, הוא כבר פספס. הוא מדבר כאן הבורג. מה הכתובת? הוא מדבר כאן הבורג. מה הכתובת? הוא לא יודע לאיזה צד, מסכן. תגיד. אבל זה לא חם. לא? Ha ha ha!
אורי המוגמד! אורי זוז כבר! שמישהו ייתן לו לעשות גלגל על גבה. יואוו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 ו
לנו תמונות מכיתה שמה? שאלה איך תתלו אותו. הסולם. הסולם. מוזר לקיר. מה זה קרה לי כאן? מה, לקשקש אותה אתה אומר בו? כן, אחי. אה, פשמרי. בוא נסנג'ר את אוריאן שיבוא לקח אותם, ניקח רמקול ודברים לבוא.